אהלן, זאב, מנכ"ל סניף צפון של חברת סקסס. אני איתכם בסרטון נוסף מהסדרה למידה מהשטח, לקוחות ששואלים אותי שאלות ותשובות מתוך הטכנולוגיה הניהולית של אברד. והפעם אני רוצה לדבר דווקא על משהו שקרה לי אפילו באופן אישי. אני נתקל בזה הרבה עם לקוחות גם. אתם מכירים את המשפט הזה, החלטתי לרדת מזה, שלקוח פוטנציאל אומר לכם אחרי תהליך שאתם מנהלים איתו, החלטתי לרדת מזה. התגובה הטבעית שלנו זה באמת, אוקיי, החלטת לרדת מזה, אז ביי. והחלטתי לרדת מזה, זה למעשה תנועה על איזשהו סולם שנקרא סולם ה-DEI. אני מסביר על זה בהרצאות על מחירות שאני עושה, ואתם מוזמנים אליהם דרך אגב. אבל הסולם הזה אומר שבן אדם נע על איזשהו סולם של מרצון אז לכפייה ולמניעה. ולמעשה המרחק בין הרצון אז לקנות משהו עובר דרך כפייה, דרך איזושהי התנגדות חזקה. ואם אנחנו לוקחים את ההתנגדות הזאת ואנחנו פשוט מוותרים לו, אז הלכה העסקה. אבל אם אנחנו מבינים שזה בעצם איזושהי ירידה לצורך עלייה, או ירידה כי הוא מאוד מאוד קרוב להתעניינות אמיתית ולסגירה, אז אנחנו פשוט צריכים להמשיך ולתקשר. אז מה שאני באופן אישי עשיתי, זה שאלתי אותו פשוט למה. והוא הסביר לי למה, והסתבר שיש שם איזושהי הסכמה על משהו קטן, וקבענו שאנחנו פשוט ממשיכים את התהליך ופותרים את האי הסכמה הזאת. ומי שהתקשר אליי להגיד לי זה המזכירה שלו. זאת אומרת שאפשר היה בקלות לפספס את הדבר הזה וזהו. אז כשמישהו מתנגד, ומישהו מתנגד אפילו באופן תקיף, תדעו שהוא לא רחוק מסגירה. כל מה שצריך לעשות זה להמשיך לעניין אותו ולהעלות אותו מהכפייה הזאת וההתנגדות הזאת לרצון אז לקנות ובסוף הוא יקנה. אז אנחנו ניפגש בסרטון הבא. אני שוב מזכיר לכם להצטרף לקבוצה של המצליחנים, פורום בעלי העסקים של הצפון, אם אתם עדיין לא חברים, הקבוצה הזאת מתחילה לתפוס תאוצה, ואני אשמח לראות אתכם שם, להתראות בסרטון הבא.